חלק בר, שיעור מספר 24, אנחנו באות י' ח', אות י' ח' בעמוד תף זין. אומר, וכן אותו אור שיורד דרך הפרסה מחדש, שזה נקרא אור הפסג, על ידי הזיווג הנעל, גם הוא בוקע הגוף, והקליד האדם קדמון, ויוצא לחוץ. הוא מאיר באלו הנקודים. הרי בית מיני אור, לצורך הנקודים, שאחד האורות, האור הראשון למדנו באות י' ז', שזה הזיווג שנעשה בניק ועיניים די יסות. והאור השני, שמלמד אותנו פה, זה אור הפסג. אם כך אנחנו רואים בית מיני אורות, אור אחד זה אור של בית א' שיצא מזיווג בניק ועיניים די יסוד, ואור הפסג לצורך גדלות. אז זה בית מיני אורות שיצאו בעולם הנקודים בתחילה. ואומר באות י' ט', ויש, ועוד יש אור ג', אז ג' הוא מיני אורות. שניים הראשונים שלמדנו, ועוד אחד שעכשיו אנחנו רוצים קצת להאריך בהבנה שלו. אור הגימל הוא בהכרח, כי כאשר יורד ומתפשט אור העין, מה זה אור העין? הקטנות, למטה דרך הערכודים, הנה הוא מסתכל דן עושה זיווג, שזה נקרא הסתכלות, באורות אחפ ההם. הסתכלות העינים באחפ. והוא שואב, משם ולוקח מהם אור לצורך עשיית הכלים של הנקודים, כתוב הנקודות אבל הכוונה הנקודים, ולוקח מג' אורות שהן אורות אוזן חותם פה. מה הכוונה? נסתכל באור פנימי, באות יוצאת, אומר כך, מסתכל באורות אחר הפעיין וכל לצורך עשיית הכלים של הנקודות. כך כתוב למעלה מסביר בעל הסולם זה צוקל. הנה הרב מדבר כאן מבחינת העשר ספירות דסערות. כי כבר ידעת שמחמת עליית היתת לניק ועיניים נתחלק תכף ראש דסג לבית בחינות. הראש עצמו מתחלק לשניים, כי הראש כולל גלגלת הביניים והחב, והיות והזיווג נמצא, עבר למקום ניק ועיניים, אז הגלגלת ועיניים נמצאים למעלה מהמסך, והחב של הראש נמצאים למטה ממסך, מה שנמצא למטה ממסך, עכשיו לגוף, אז הראש עצמו התחלק לראש דראש, וגוף דראש, והחב נעבים עכשיו גוף דראש, זה הוא אומר, שנתחלק לראש וגוף שגלגלת בעיניים שנשארו לבחינת ראש. מה זה נשארו? הם היו גם קודם ראש, והם נשארו להיות ראש. ואוזן חותם פה יצאו ונעשו לגוף. וכלי קבלה לאור העיניים. למה הם נעשו גוף? הם נעשו ראש, היות והם עומדים למטה ממסך. וכוח הדין כבר פועל עליהם. והיות וכוח הדין פועל עליהם, אז הם נקראים גוף, כי יש בהם מתמיות. מה זה? הם נעשו גוף, כן. אחר נעשו גוף. ונתבהר לאל דף, שין צדי א', דיבור המתחיל שערות ראשו. אשר שינוי הגדול הזה, איזה שינוי גדול? שהראש התחלק לראש וגוף, לא נעשה בעצם ראש השג, אלא רק מבחינת הענפים היוצאים ממנו ולחוץ, דהיינו בפרצוף השערות. ורק מבחינת אחר של השערות, ולא שלו עצמו, יצאו ונעשו לבחינת גוף וכלי קבלה על אור העיניים. אז מה הוא הסביר לנו עד פה? כשהוא אומר, מסתכל באורות אחר פעם לצורך עשיית הכלים של הנקודות, על מי מדובר? על פרצוף השערות. שמה זה נקרא שמסתכל באורות אחר? זאת אומרת שנעשה שם חילוק וזיווג דקה שונה מאשר על גלגלת הביניים ועל החפ. החפ הפכו להיות גוף. חב דרוש.
אז אחרי שהבנו שפרצוף השערות, שזה לא הוא עצמו מתחלק לראש וגוף, שהראש עצמו מתחלק לראש וגוף, מה זה ההסתכלות הזאת? אז הוא אומר, כאשר יורד הוא מתפשט, אור העיניים למטה דרך העקודים, הנה הוא מסתכל באורות האחפיים. פירוש, שאור העיניים מושפע ומתלבש בבחינת האחפ שמתחת העיניים. כי הסתכלות פירושו השפעה וקבלה. הסתכלות זה זיווג דעקה, אבל זיווג דעקה בא בשביל להשפיע מלמעלה למטה. וכיוון שהחפ הללו מקבלים אור העיניים ממעלה למטה, דיין ושערות דקנה יצאו לחוסר שלמות ביחס לסג, שהוא צמצום א', לכן הם נחשבים לגוף. הרי יצאו מבחינת ראש ונעשו לגוף, אותם החפ. כבר ידעת שאינם החפ דרוש תסג עצמו, אלא רק ענפים שלו, המכונים שערות דקנה. ושערות דקנה הללו נבחלים לבית בחינות גם כן. זאת אומרת שנהייתה חלוקה שנייה של השערות דקנה. קודם נתחלק הראש לשערות רשע ושערות דקנה. שערות רשע הם גלגל תווי עיניים של הראש. ושערות דקנה הנה אפשר לראות פה את זה בציור. בהתחלה התחלק לשערות הראש עצמו של סג, מצד ענפיו, דיין מצד השערות, הוא עצמו לא התחלק, אלא פרצוף השערות התחלק. הוא התחלק לגלגל תווי עיניים והחפ. שהחפ האלה הפכו להיות בחינת גוף. והגלגל תווי עיניים נשארו בבחינת ראש. גלגל תווי עיניים של פרצוף השערות, הוא נקרא שערות רשע, שהם גם נקראים ענפיו בצמצום א'. בשערות דקנה יצאו לבחינת גוף. הסתכלות עיניים והחפ רוצה לומר שגם השערות עצמם התחלקו לגלגל תווי עיניים והחפ. והחפ שירדו למטה מהשערות שבמקום ממצם, של שערות דקנה במקום ממצם, או החפ במקום ממצו, גם הם התחלקו לשניים, אז החלוקה גם בתוך שערות דקנה לראש וגוף, דיינו גלגל תווי עיניים והחפ. לכן אומר, שערות דקנה הללו נבחלים לבית בחינות גם כן. דיינו חלוקה שנייה של שערות דקנה. כי יש בהם בהכרח עשר ספירות, שערי מקומה שלמה נקראים, הנקרא אור העיניים. מה זה אור העיניים? אותו זיווג דרכה שנעשה בנקבי עיניים, הוא זה שהתפשט לבחינת האחפ, שהם השערות דקנה של סך הראש, שיש לו גלגל תווי עיניים ואחפ. והשערות דקנה אלו אומר, גם הם התחלקו לגלגל תווי עיניים ואחפ. לפיכך גם הם מתחלקים לגלגל תווי עיניים ואחפ. למה? כמו שורשם שמשם יצאו. למה האחפ שלהם יצאו למטה מכל האחפ הכללים, תכף נראה. אבל גם השערות דקנה מתחלקים לגלגל תווי עיניים ואחפ. ולפיכך, מה זה לפיכך? היות וגם שערות דקנה מתחלקות לגלגל תווי עיניים ואחפ, יש בהם בשערות דקנה ג' בחינות. א', כתוב אתכם ג' או ב'? ג', אוקיי. אני מקליט, כן. האחפ, א' הוא אחפ במקום מציאתם. אשר ברחנפין, דאצילות הם מכונים קוצה דסרה מתחת פעתי הראש, מימין ומשמאל, מתחת אודנים. עד הזוויות שבלחיים למטה, שהם נחשבים לצמצום א', זה בית מצרי הזקן, שיורדים מלמעלה, עד שיורדים ללחי התחתון, ואחר כך הם עולים למעלה. אבל כל מה שהירידה שלהם למטה, בית מצרי הזקן, לא הפאות שבאות מהראש, שזה כנגד השם השם, אלא כל. הכל, לפני רחום, הכל זה בית מצרי הזקן. כך למדנו שם קוצי דסרה מתחת פעתי הראש. מימין השמאל מתחת אודנית, עד הזווית שבא לחיים. שמשם מתחיל הדקנה. כי הדקנה שמתחיל להתרחב, שייך כבר ללחי התחתון. והוא מבחינת האוזן, שבמקום מציאתו.
בחילת החותם, שבמקום יציאתו מכונה בשם שערות המסבבים לשפה העילה, מימין ומשמאל. דיינו, יש, אם כך, יש את בית מצרי הזקן, יש את האחפ שמתחילים, אותו הבחילה, זקן שמתחיל להתרחב ויורד ללחי התחתון, זה בחינת החותם שבמקום יציאתו. סליחה, זה האוזן שבמקום יציאתו, מבחינת החותם, זה מה שהוא עולה למעלה לשפה העליונה, אין מצד שמאל ואין מצד ימין, שזה תיקון של צד הבינה. מבחינת הפה שבמקום יציאתו, מכונה בשם אורחה שבאמצע שפה העילה, תחת החותם, הפנוי משערות, זה הפס הזה, מתחת בית הנחיריים, שמחלק את השפה העליון לבית צדדים. וכל אלו הגיבל תיקונים, דיקנאים נחשבים לבחינת ראש, מבחינת גלגלת ועיניים לבד. שם בחינה הראשונה של הדיקנא. אז עוד פעם, אומר שהדיקנא עצמו, יש לו, לדיקנא עצמו, לסערות הדיקנא, אחרי שחילקנו גלגלת ועיניים ודיקנא, יש לו תיקון. מה התיקון שלו? ג' בחינות שיש בו, שהם נקראים אחב במקום יציאתם, שיבולת הזקן, סליחה, אחב במקום יציאתם, שאחב במקום יציאתם שהם גלגלת ועיניים של שערות דיקנה, יש בהם ג' תיקונים, מיצר הזקן, שערות שפה העילה ואורחה שבשפה העילה. אלה ג' התיקונים. אין טעם להתעכב איתם פה, נלמד אותם בחלק י' ג', הוא הזכיר אותם פה לתלמידים שכבר מכירים את עולם הצילות, ולמדו כבר את חלק י' ג' או את אידרזותה, אז הם למדו כבר את ג' התיקונים הללו. זה נקרא במקום גלגלת ועיניים של הראש דדיקנה. זה הבחינה הראשונה של כל שערות דיקנה. בחינה ב', בחינת החפ שיצאו לחוץ מהראש דדיקנה, אשר ממקורה הם יחשבים מבחינת ראש, אבל מטעם שהם אור העיניים שבחוקו, מה בחוקו של האור הזה? שהוא חסר שלמות, רק וק וגם צמצום בית. אשר בחוקו של האור הזה, שאין בו אלא גלגלת ועיניים בהראש. כי בצמצום בית יוצא רק בראש רק גלגלת ועיניים ולא אחר. אז מה קורה עם האחר של הראש הזה? יוצא מחוץ לראש. אבל אוזן חותם פה שבו אינם נמצאים בראשו, אלא שיוצאים לגוף כנל. ומבחינת זו שיוצאים לגוף, נחשבת הבחינה הבית דאחב דדיקנה לבחינת גוף. למה? כמו שאמרנו קודם, מה נחשב לגוף? מי שעומד למטה, למטה ממסך. היות והמסך עומד פה, בנקווה עיניים. לכן, למטה ממנו, זה נקרא אחפ, שיצאו מראש לבחינת גוף. אפשר לראות את זה, אולי יותר נוח, גם בציור הזה. שם אותם אחפ, שנקראים גם שיבולת הזקן, שיצאו מבחינת ראש, יצאו מבחינת שפה עילה, ובאה לשפת התא, שזה שיבולת הזקן שנמצא בשפה התחתונה, שיצא מהשפה העליונה וירד למקום שפה תחתונה, שזה שיבולת הזקן. ואלו האחפ החיצוניים דדיקנה, עדיין חיצוניים לאחפ דראש, אבל עדיין שייכים לשערות, הם נקראים, הם מכונים שיבולת הזקן. שהוא תיקון הדלת, דדיקנה דאריך. מה זה תיקון הדלת? תיקון הדלת יחד עם ג' התיקונים הקודמים שלמדנו, שנמצאים בגלגלת ועיניים, שהם אחר במקום יציאתם. הרי אחר במקום יציאתם, שזה גלגלת ועיניים שלא ראש הדיקנה, למדנו שיש בו ג' תיקונים. מצער הזקן, שערות שפה העילה, ואורחה שבשפה העילה. התיקון הרביעי, שזה אחר במקום יציאתם, הוא נקרא שיבולת הזקן. אז הנה יש לנו ארבעה תיקונים. מצער הזקן אחד, שערות שפה אלה שתיים, אורחה שבשפה אלה שלוש,
כולם שייכים לגלגלת בעיניים של ראש הדקנה, והתיקון הרביעי, שהוא בא בלחי התחתון, שזה שיבולת הזקן, הוא אחר שיצאו מראש לבחינת גוף. תיקון הדלת, תיקון הדלת בדקנה דרך, שם השערות התלויים על שפה תתה באמצעה, פה, זה שיבולת הזקן. ונבחן למקום הקיבוץ של כל שלושת התיקונים שבבחינת גלגלת בעיניים, הנבחן לראש הדקנה. איזה גימל תיקונים? אז כולם מתרכזים במקום הזה של שיבולת הזקן. הוא הקיבוץ של כולם, של כל הגימל התיקונים הקודמים שאמרנו, בגלגלת בעיניים לשערות דקנה. ולכן נקרא מקום הקיבוץ, משום שהשיבולת הזה הוא הכלי קבלה אל האורות שבראש הדקנה. הוא כמו מרכז את כולם, וכל שיש לו בראש, שם אחד, שבמקום יציאתו, מושפע ומתקבץ בזו השיבולת. עד לפה, בחינה הבית של הדקנה. אז מה הייתה בחינה א' של הדקנה? גלגלת בעיניים. דיינו, גלגלת בעיניים של השערות דקנה, יש בו ג' תיקונים. שהם בית מצער הזקן, שפה אלה והאורחה. הבית, בחינה הבית של שערות דקנה, זה אחת, שהם כבר לא במקום מציאתם. החפ של שערות דקנה. החפ של שערות דקנה הוא בחינת שיבולת הזקן שמקבץ את כל התיקונים הקודמים. בחינה הגימה של שערות דקנה הוא כל שאר התיקונים לדקנה. הנמשכים עד החזה, דיינו על תשלומו, שם בחינת זאת של האמיתיים, כלומר שם בחינת גוף וכלי קבלה גם ממקורה. אז מי זה שאר התיקונים? שאר התיקונים מחוץ לראש. מחוץ לראש הם שטח עליון ושטח תחתון, שהם כל הזין תחתונות, שהם מתחלקים גם לשניים. זה נקרא גם מזל העליון ומזל התחתון, שטח עליון ושטח תחתון, אבל הם בעיקרם מבחינת גוף. אז אם ככה אנחנו רואים פה שלושה חלקים. הראש של שערות דקנה, החב של שערות דקנה שיצאו מהראש, והגוף של שערות דקנה. שלושה חלקים. ראש, גוף שהוא היה פעם ראש ויצא מראש לגוף, שהוא נקרא החב שיצאו מראש לבחינת גוף, והגוף עצמו. אלה ג' הבחינות. למשל שבאבא פנימי או בסאגה פנימי, לא לומדים שם על גוף שיצא בפרצוף. פה פתאום שפרצוף השערות, שהוא סך הכל פרצוף הכנה לניקודים, אנחנו, למה יצא פה גוף? כשאתה אומר לא למדנו, אני לא יודע מי זה לא למדנו, אבל אם תסתכל למשל על הציור הזה של אבא פנימי, אז יש לו גוף. רק מה אין לו? אין לו גוף שיצא מראש, אולי לזה אתה מתכוון. אין לו חלוקה של גלגלת הביניים ואחר. מה שכן יש פה, שהראש עצמו התחלק לגלגלת הביניים ואחר. אז הוא אומר, אם הראש התחלק לגלגלת הביניים ואחר, אני פה תראה את זה יותר טוב, אם הראש של בחינת השערות, לא של סאג עצמו, של השערות חלק לגלגלת הביניים ואחר, בגלל צמצום ב' שמענו עלתה לנקבי עיניים, אז גם מי שנקבע כראש של עולם הנקודים שהוא רק שערות דקנה, בגלל שהעליון שלו התחלק, אז גם הוא התחלק לגלגלת הביניים ואחר. לכן יש בו את החלוקה הזאת, מה שאין באבא פנימי ובסאג הפנימי, ששם יש ראש וגוף, אבל אין חלוקה, יש ראש וגוף, יש גם מסג הפנימי ראש וגוף, אבל אין חלוקה בתוך הראש עצמו לגלגלת הביניים ואחר. מה שהתכוונתי שאין שם התפשטות לגוף, כי הטבור כבר הוא במקום הפה. יש התפשטות לגוף. יש באבא פנימי ומסג הפנימי התפשטות לגוף. יש שם קבלת אור? יש שם קבלת אור, יש שם גם זכר ונקבה. יש באבא פנימי, יש התלבשות, זיווג דה זכר, שלא מתפשט לגוף. יש זיווג דאוביות שמתפשט לגוף, יש את כל מה שאתה רואה בפרצוף החיצון, כמעט כל מה שיש. רק יש להם מגבלה אחת, שהם לא מתפשטים למטה מטאבו, מתפשטים עד הטאבו. אבל עצם זה שהם מתפשטים אם אנחנו אומרים שהטבור עלה למקום הפה,
אז הוא לא מקבל אור, כאילו, הוא מקבל אור עד, עד מקום, הוא לא יכול לקבל אור לגוף, כי הוא מקבל עד הטבור, והטבור הוא במקום הפה. לא מקבל, גלגל אתה מקבל בזיווג שהוא עושה, בשביל התחתון. מה, הטבור שעלה למעלה באמת לא מקבל? הוא אחר כך יורד למקומו, למקום החזה, ושם הוא עושה זיווג דקה, עלה בחיצון. שם הוא מקבל הערה. מי שמקבל פה ומתפשט, זה לא הטבור שעלה למעלה. זה גלגלת עצמו. אבא פנימי זה גלגלת. זה לא אב. זה גלגלת שעושה זיווג על בחינת אב. גם פה בפרצוף השערות. זה סג. זה לא סג עצמו, זה סג שעושה זיווג על בית א'. אנחנו רואים שיש ביטוי לצמצום בית שהייתה בראש, שיש חלוקה לגלגלת עליים והחפ. אבל איפה הביטוי פה? למה לא רואים ביטוי בגוף שהתחלק לשני חלקים אחרי צמצום בית? כי לא מסתכלים. אם מסתכלים, רואים, התחלק למזל העליון ומזל התחתון. גם שם רואים שטח עליון ושטח תחתון. הנה, תסתכל בציור. אבל הפעם תסתכל. אתה רואה? יש שטח עליון עד החזה. שטח תחתון, מחזה ולמטה, עד הטבור. שזה קבע את ההבדל בין הגלגלת הביניים של הצד הנקודים לחב של הצד הנקודים. כי משטח תחתון הוא רוצה לתת למקום החב שזה למטה מפרסה. יש הבדל בין שטח עליון לשטח תחתון. אז אם כך, למדנו ג' חלוקות. חלוקה הראשונה, קודם כל חלוקה כללית, לפני הג' חלוקות, חלוקה כללית לגלגלת הביניים והחב של הראש, לא מצד סג עצמו, אלא מצד פרצוף השערות. בתוך פרצוף השערות הזה, בתוך השערות דיקנה, שהם החפ של הראש הכללי, אנחנו רואים ג' הבחנות. בזיווג של שערות דיקנה לצורך עולם הניקודים. איזה ג' הבחנות? גלגלת ועיניים במקום יציאתם, שיש להם ג' תיקונים, והחפ שיצא מהראש של שערות דיקנה, שהוא שיבול את הזקן, והגוף. השלוש הבחנות, גלגלת הביניים של שערות דיקנה, החב של שערות דיקנה, וגוף של הפרצוף דיקנה. אלה ג' החלוקות. על זה אמרנו שבגלגלת הביניים יש ג' תיקונים, שהם נקראים בית מצרי הזקן, השפה העילה והאורחה, ותיקון הדלת נמצא בחלוקה השנייה, שזה החב שיצאו משערות דיקנה לבחינת גוף, ששם התיקון הרביעי שנקרא שיבולת הזקן, שהוא קיבוץ ג' התיקונים הראשונים, ובחינת הגוף של השערות דיקנה, שהוא נקרא שטח עליון ושטח תחתון, פה הוא דיבר רק על שטח עליון, כי מדבר על קטנות דניקודים, אבל זה צריך לסבר בהמשך. אז באופן כללי מה אנחנו אומרים? ג' חלוקות, שנקראים, גלגלת הביניים זה שערות דיקנה, חב של שערות דיקנה וגוף של שערות דיקנה. וזה המרוק שיורד אור העין, אני ממשיך הלאה. וזה המרוק שיורד אור העין, הוא עובר דרך אוזן חותם פה, הוא מסתכל באורות החב בהם. אז מה זה נקרא מסתכל באורות החב? אומר, זה העין הכלל. שאור עיניים מושפעים בהאחב. ועל כן הם נעשים לבחינת כלים ומקבלים. על איזה החב מדובר? על בחינה הבית שאמרנו, שם אחפ של שערות דיקנה, של ראש לשערות דיקנה, שיצאו לבחינת גוף. זה בעצם ראש שירד לבחינת גוף. למה הוא יצא לבחינת גוף? כי הוא נמצא למטה ממסך. ועל כן הם נעשים לבחינת כלים ומקבלים. שיוצאים בזה מבחינת ראש לבחינת גוף. וזה אמרו ולוקח מהם אור לצורך עשיית הכלים דניקודים. כבר למות תפתת. כלומר, שגם הכלים דניקודים, המקבלים מהם, מחויבים להיות כתכונתם. כמו שמבאר והולך. יוצא עם כך, שאור העיניים שמושפע באחב הוא כבר אור שהוא תחת התיקונים האלה
של זיווג דעקה על נקבי עיניים. וזה האור, הרי זה הפרצוף הפנימי. מזה האור יושפע לעולם הניקודים. וזה האור המיוחד הזה, שמושפע לעולם הניקודים, הוא האור הגימל. כי למדנו שיש גימל מיני אורות. באות י' ז' למדנו את האור הראשון, שזה האור שיצא בנקבי עיניים דייסות, שלא הוא מושפע לניקודים, הוא כמו רק מחלק בין שערות רשע לשערות דקלה. אור הבית הוא אור הגדלות שיוצא על ד' ג' שזה אור הפסק שגורם לגדלות המדרגה. ואור הג' הוא אותו אור שמושפע מנקבי עיניים דשערות דקלה. דיין שיצא על גלגלת הביניים של שערות דקלה, שזה אור הג' עם כל מה שאמר לנו מסביב. הסביר לנו את כל ההיקף הזה, רק כדי להסביר לנו שיש פה בשערות דיקנה זיווג, שהוא המשפיע לעולם הניקודים. מי הוא? הזיווג על גלגלת בעיניים של שערות דיקנה. של זה הוא קורא פה אור הגימל. אם כך, יש לנו פה כמה חלוקות. חלוקה עכשיו כללית לגימל מיני אורות. שהגימל מיני אורות האלו, אור א' שיצא בנקבי עיניים דייסות. אור הבית, אור הבשג. אור הגימל, אור בנקבי עיניים דשערות דיקנה. בתוך השערות דיקנה יש לנו גימל חלוקות. שגימל החלוקות בתוך שערות דיקנה הם גלגלת הביניים של שערות דיקנה, אחב של שערות דיקנה וגוף של שערות דיקנה, שזה גימל החלוקות. יש לנו גם חלוקה לתיקונים, שיש לנו ארבע תיקונים. גימל תיקונים בבחינה הראשונה של שערות דיקנה, דיינו בגלגלת הביניים של שערות דיקנה, יש לנו גימל תיקונים, שם בית מצרה הזקן, שפה הילה והאורחה, ו... בבחינה השנייה של שערות דיקנה, שזה האחפ של הראש, יש לנו תיקון נוסף, שהוא תיקון שנקרא שיבולת הזקן. על כל זה אומר לנו, שמה שמשפיע לעולם הניקודים, הוא אותו אור הגימל, שהוא האור שיצא מבחינת נקבי עיניים דשערות דיקנה. בואו נראה עוד פעם בציר. הוא אומר לנו, שיש לנו גימל חלוקות בשערות דיקנה. חלוקה אחת זה הגלגלת ועיניים שיש לו גימל תיקונים. חלוקה שנייה זה אחב, שזה אחב שיצאו מראש. וחלוקה שלישית זה הגוף. שלוש, שתיים ואחד. זה ג' החלוקות. גלגלת בעיניים, האחב לסערות. זה בחינה אחת. עוד אמר לנו שהזיווג הזה מוציא הערה. שזה הערה הראשונה שיוצאת מהמקום הזה, זה הערה הראשונה. יש זיווג הפסג, זה הערה השנייה, והזיווג על נקבי עיניים, זה הערה שלישית. אלה ג' מיני הערות. אז זה החלוקה שהוא נותן. אז אנחנו כרגע מתעסקים, התעסקנו בחלוקה הזאת, שהשערות דיקנה מתחלקים לשלוש חלוקות. גלגלת הביניים, אחב ששייכים לראש, והגוף, שבמקורו הוא גוף. זה החלוקה לשלוש. שאלה ראשונה, מי הם ג' האורות המוזכרים מאות י' ז' עד אות י' ט'? שאלה שנייה. מה עם ג' התיקונים שיצאו בגלגלת הביניים דשערות דיקנה? שאלה שנייה. שלישית, סליחה. מהו תיקון שיצא בחלוקה הבית של שערות דיקנה? שאלה רביעית, מה ההבדל בין תיקון הבית, בין חלוקה הבית לחלוקה הגימל, לבחינה, לא חלוקה, לבחינה הבית ובחינה הגימל של שערות דיקנה, כאשר לשניהם הוא קורא גוף?
שאלה חמישית, איזה, מאיזה חלוקה מתקבל האור לעיקר עולם הניקודים? אני אומר לעיקר כי זה לקטנות, כן? עד כאן היום, תודה רבה.